הרב שמעון מז'אן, השם ישמור אותך. מה אתה עושה פה? מקריית ארבע. האבות, זכות האבות שלנו, ששי, תלמי, אחיה ואביהם, ארבעה ענקים היו. השם ישמור אותך, צדיק. הרב שמעון, איזה מאמי אתה. איזו תקופה, צדיקים, איזו תקופה. אבא! אבא, אוהבים אותך, איזו תקופה גדולה. מה הולך להיות עוד מעט? אוי! אומות העולם, תחזרו בתשובה. אם לא, וואו, מה הולך לקרות? אומות העולם. 2000 שנות גלות, אומות העולם, אנחנו עם ישראל בדימוס, אל תדאגו, בדימוס, כולנו בעזרת השם. בדימוס בעזרת השם, אבל אומות העולם, על מה שעשו לעם ישראל 2000 שנה, אתם חושבים שזה פשוט? מה, הקדוש ברוך הוא הולך לטלטל את העולם עוד מעט. וגם הגויים, זה יציר כפיו, מי שאוהב את עם ישראל, מי שרוצה בטובת עם ישראל, יזכה, ומי שלא, ייעלם, אבל ייעלם לנצח נצחים, נגמר הסיפור, נגמר הסיפור, הישמעאלים צריכים לדעת את זה, נכון? בניו של אברהם אבינו, אבל אין משחק. עוד מעט האחיזת ארץ ישראל נגמרת. בורחים מהכלא, בורחים מה... מה הולך פה? תיתנו להם את המדינה וגמרנו, הם מנהלים אותה. הכל, הם כבר רופאים, כבר רוקחים, נהגים, הכל. תנו להם את הכל, נגמר הסיפור, 70 שנה, אתם רואים שזה לא הולך, תודו, טעינו, מספיק, די. עוד נתנה ישר, חרדים, דתיים וערבים, זה מה שישאר. לא, זה מה שישאר, לצערנו הרב, זה מה שיכול להישאר. אנחנו לא קולטים צדיקים שמשהו קורה פה? בינו שנות דור ודור. שאל אביך ויגידך, אז כניך יאמרו לך. רק נבין צדיקים שבלי בורא עולם אי אפשר לעשות שום דבר. ובעזרת השם, השיעור הזה יהיה בת אל חנה בת אורלי ושרה בת עדנה איילה ומור בת ענת רפואה לזיווג וגם לבת אל חנה ואורלי שרה בת עדנה איילה גם כן לזיווג לרפואה למיר בן אסתר ולענת בת דינה ומה שתבקשו ומה שזה הכל יהיה בעזרת השם לפי מה שאתם אומרים מה לפי מה שאתם מבקשים אחים יקרים עם קדושים בנים של מקום השיעור יהיה בעניין יום בעזרת השם איפה הגמרא? הייתה פה גמרא שחורה מה לקחת לי? צדיק זה גמרא אישית שלי, יש בה משהו נפלא אתה תכף תתפעל הרב שמעון לא הבאתי אותה סתם, תודה אתה תזכה לרוץ למשיח אחים יקרים, עם קדושים, בנים של מקום לא נשאר עוד הרבה זמן לא נשאר, פשוט לא נשאר וכיוון שאנחנו נמצאים בתקופה גדולה, אז אנחנו נדבר בענייני חג, חג יום הכיפורים, חג סמים, יום היום הרת עולם, כן, אבל אם לא היה לנו את היום הזה, איך היינו ממשיכים על השנה הבאה? וכל עשרת ימי תשובה אנחנו אומרים, תכתבו, תכתבנו, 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 אבל ביום הכיפורים תחתמנו, זהו, אנחנו נחתמים ביום הכיפורים, שעת הנעילה זה החץ האחרון, אני כשעבדתי בשבק, התרגיל המסכם היה שנותנים לי 5 כדורים במחסנית ואני מתחיל להתנהל. מרימים לי כל מיני מטרות, עם כל מיני סימולציות ואתה צריך לפגוע במטרות. יש לך 5 מטרות, לפחות כדור בכל מטרה. ואני מתקדם. עכשיו זה תרגיל כזה שעושים לך, אין לך שום סיכוי לפגוע במטרות. המטרה, אולי יורד, עוד לא הצלחת לשלוף את האקדח, היא כבר ברחה לך. וככה עוברים, נשארה מטרה האחרונה. וזה כמו המשל של המגיד בדובנה, על צייד שהלך ליה, הלך ביה ורצה לצוד, היו לו השפעה של חצים. הוא שומע רעש, הוא רואה את החץ, בסוף רשרוש מעלים. ועוד חץ רשרוש מהעץ, ועוד חץ איזשהו חודה רצה שם, בקיצור נשאר לו חץ אחד. פתאום הוא שוגע, שומע את האריה שואג. אריה ישאג מי לא יירא, אבל יש לו חץ אחד. ופה הוא מבין שאם הוא לא קובלע, ואם הוא לא מכוון, ולא מתרכז, ולא כמו שצריך, הלך עליו, נגמר הסיפור. ואני מגיע למטרה האחרונה, חברים, אחים יקרים, וברור לי שאם אני לא פוגע, הלך כל העבודה, כל ההכשרה, כל ההילה, להיות עם ראש ממשלה, בבית הלבן, נסיעות, חוץ לארץ, שבק, תנאים, מה שאתה רוצה, הכל יש לך. ואני מתרכז, מתרכז, ואתה לא יודע מאיפה מטרת הצוץ. וברגע שהמטרה עולה, האקדח כבר ביד. אין, אתה כל כך מרוכז, הנשק כבר דרוך,
בום, זהו, פגעתי, השם עזר לי. אז עוד לא הכרתי את השם כל כך, אבל ברור לי שהשם עזר לי. הוא רצה שאני אתלווה לראשי ממשלה, כדי שאני בעזרת השם יראה מה כבודם של ראשי ממשלה ביחס למה שכבודו של משיח. חד משמעית, אין הסברים אחרים. כבודם מונח במקומם, לא מזלזלים באף אחד, אוהבים את כל עם ישראל. אבל מה זה כבודו של משיח עוד מהצדיקים? מה, לכן אדם ילך לראות גם מלך בשר ודם מאומות העולם, כדי שיראה את ההבדל בין כבודו של מלך בשר ודם לכבודו של משיח עוד מעט. וכבודו של משיח, עוד מעט הולך להתפרץ בעולם, אחים יקרים. רבי אליעזר ורבי שמעון בר יוחאי ישב ללמוד עם החברים שלו, תראו מה זה תשובה מצילה ומגנה. תשובה מצילה ומגנה, תשובה רפואה לעולם, אומר הבן איש חי. הרפא משובותכם. אנשים, אחים יקרים, חייבים, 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 חייבים לחזור בתשובה. ואפילו ערעור תשובה היום מסוגל לדברים גדולים בתקופה שלנו. אומר חישו הרים, הוא מביא הוכחה מהגמרא. אדם לוקח אישה, אומר לה, הרי את מקודש לי על מנת שאין צדיק. כולם יודעים שהוא רשע, עבר את כל העברות בעולם. אשת איש, אתם יודעים, ערים של הלכות, תילי תילים, מה המשמעות של זה? הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק? גמור. מקודשת. מקודשת. כן, אפילו מספק. למה? שם יראה תשובה. מה זה ערעור תשובה? הרב זיסר, השם ישמור אותך עוד דקה, שתיים, אני מזמין אותך לפה. תתכונן. אין דבר כזה. אני צריך אותך פה, אני אגיד לך למה. זה, אנחנו הולכים, הרב זיסר, אנחנו אוהבים אותך, אל תדאג. השם ישמור, הוא בא מאומן, תראו איתו איזה אורש עליו, השם ישמור אותי. לקיצור, אחים יקרים, עם קדושים, בנים של מקום. אז הוא ישב ללמוד עם החברים. ישב ללמוד עם החברים. בקיצור, נשמות, מה אני אגיד לכם? הם יושבים, רואים נחש עובר ככה, רץ, כולו אחוז זזית, והקסקסים שלו ככה עומדים. אמר לו רבי שמעון, רבי אליעזר ברבי שמעון, אומר לו, נחש תעצור, הוא לא עוצר. הוא אומר, אני גוזר עליך לעצור. עצר. התחיל להשתולל. אמר לו, אני מבין מה שאתה רוצה, קיבלת שליחות, אתה לא תראה הגעת שלא תבצע אותה, אבל תעזוב, היהודי הזה שהלכת להקיש אותו בשליחות מהקדוש ברוך הוא, חזר בתשובה. אתה לא מתקרב אליו, נגמר, כבר גזרו עליו חיים. ואני מודיע לך, אם אתה רוצה, לך למערה הקרובה שם אחרי הגבעה, יש שם גוי שפגע ביהודי, שם תתלבש עליו, תוריד את כל הארץ שלך בו. ההנחה אשר, התרחק. שינה כיוון, ווייז, מסלול מחדש. ווייז, נסע, הלך לגבעה. אומרים לו התלמידים, רבי, תראה לנו, איך ידעת? אומר, מה, לא ראיתם את הקסקסים שלו עומדים? מה זה? אומר, הקסקסים נעמדו כמו מפרס. עמד מלאך שנברא מהתשובה של היהודי הזה, ודוחף אותו חזרה, מתנגד לו. כמו מפרס, עומדים הקסקסים, לא ראיתם? זה המלאך שנברא מהתשובה של היהודי. אמרו לו, כבוד הרב, תעשה לנו טובה, אנחנו מתחננים אליך. עוד 2,000 שנה נספר את הסיפור הזה במוסייף, ספרו התלמידים, הילדים, אולי נלך לראות, אם מישהו לא מאמין, שנראה. אמרו, בבקשה, בוא נלך. ביטולה הוא קיומה, עזבו את הלימוד, הולכו לראות. עומדים, רואי יהודי עומד בגבעה, ידיים כלפי מעלה, ומדבר עם בורא שלום, אבא, אני אוהב אותך, תמחה לי, אבא, אני אוהב אותך, תמחה לי, אבא, אני רוצה לחזור אליך, אבא, אין כמוך, רע, אי אפשר לחיות בלעדיך, נכון, עשיתי עבירות, יצרה, בלא נשאר, אבל אתה, זה לא מצד אבתי אליך, זה, בקיצור, עשה תשובה. אומר לו, הרב, אז אולי נראה גם מה קרה עם משיכו של נחש, מה, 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 למה? הוא אומר, הוא קיבל תפקיד, הוא לא יעזוב אותו, המשחית, לא על עם ישראל. אז הלכו למערה, ראו גוי, שוכב במערה, הנער המנחש כרוך עליו ולא מפסיק להקיש אותו. אמר לו, טוב, גמרנו, עזוב, עשית את העבודה שלך, תגמור, תעזוב, תעזוב אותו. השתחרר ממנו נחש, אמר להם, זה הגוי לפני כמה זמן הרביץ ליהודי, לקח לו כיס של מעות, בוא נחפש, נמצא את הכיס אצלו, את הכיס מעות בכיס שלו. מצאו, כיס ירוק של מעות נמצא בתוך הכיס. הלכו, חזרו, ישבו ללמוד. חזרו, ישבו ללמוד, פתאום רואה יהודי מרחוק, הוא ראה אותם, הוא נבהל, חשב עוד פעם, הוא ירביץ לו וזה,
אבל לאט לאט קלט שמדובר באנשים שירי שמיים, יהודים, יושבים ללמוד, התקרב אליהם, וכך היה הסיפור. אמרו לו, הכיס שלך, איזה צבע? אמר להם ירוק. כמה מטבעות? אמר להם, בדיוק את הסכום, פתחו, ראו, אמרו לו, זה שלך תיקח. זה שלך תיקח. זה לפני 2000 שנה. אבל אני אספר לכם סיפור, לפני 30 שנה. 29 שנה. אחים יקרים, יהודי, בעולם של חול, נבוך, סגר עליהם המדבר. אין להם את מה שיש לעולם התורה, שיחזרו בעזרת השם כולם בתשובה, שאלת רב, אם יש לך ספק, אין שמחה כעשרת הספקות, תלך, תתייעץ, תמים תהיה מה שם אלוקיך, לא, מה הולכים? הולכים לאסטרולוג. הולכים לאסטרולוג, זה מה שעושה עולם החילוני. אני הכרתי אסטרולוג כזה, הלכתי אליו. מי לא הלך אליו? כל השרים הלכו אליו. אני יודע מה שאני אומר, ראיתי את זה. אני הייתי שומר את כל ראש הממשלה, אני הסתובבתי עם נשיאים, ראשי ממשלה, אני יודע מה הם עושים. אני מכיר את זה, אני יודע לאן, אין, שומר ראש רואה את הכל, אין מה לעשות. בקיצור, באתי אליו, קבעתי תור, הוא מסתכל, הוא עושה מפה אסטרולוגית, הצטגנינות. הוא רואה מתי נולדת, באיזה מקום, וכדום, הוא מסתכל, אומר לי, אני מתפלך, אתה עוד חי, כך אומר לי. אני לא, אומר, אני לפי המפה כבר אתה מזמן היית, זה, אמרתי, כן, אני יודע איפה עברתי, אני יודע מה עשיתי, אני יודע איפה חברים שלי, טוב, בקיצור, הוא מסתכל, כן, הוא מסתכל, הוא אומר לי, תשמע, אני לא נותן לך שנתיים, עד גיל 30 אין לך סיכוי להיות פה. כך הוא אמר לי, המפה שלך מראה ככה. טוב, אני לא, ברור לי, אני גם התפלאתי עד... בצבא, במלחמות, זה ברור לי שהייתי כבר... ואני אמרת לכם למה קיבלתי חיים, כי הקדוש ברוך הוא היה שיום אחד אני אתן שיעור במוסף, אז נתן לי חיים. אין לי אפשר להסביר את זה אחרת, כי המציאות שאני עברתי לא הייתה מציאות רגילה. השם חסדו, ידעו לשם חסדו, ידעו לשם חסדו, ונפלאותיו לבני אדם. בקיצור צדיקים, אני שואל אותו תוך כדי, תגיד לי, אני אחזור בתשובה יום אחד? אני בשבק. הוא מסתכל, אומר לי, לא תחזור בתשובה. ככה אמר לי, אסטרולוג, לא תחזור בתשובה. עכשיו, אני אחר כך שאלתי אותו, אחרי שחזרתי תשובה, שאלתי אותו, למה אמרת את זה? הוא אומר, אני ראיתי שאתה תחזור בתשובה, לא אמרתי לך את זה. היה לו סיבה, אני לא יכול לספר לכם את הסיבה. הרב, שמעון, אם ירצה, אני אספר לו לבד, ככה בעדינות. מכל מקום צדיקים, בואו אני אספר לכם נשמות. אני חזרתי בתשובה. בחווה של אריק, בשעת הנעילה, של יום כיפור, החץ האחרון. אני יודע מה זה נעילה. נעילה זה שאם ראש הממשלה יוצא מהלשכה, נשיא המדינה יוצא מהלשכה, שם דוח שמגיש לו המודיעין סודי ביותר, ושכח אותו, אני מיד זרוק אותו לכספת, נועל. זה נעילה אצלי. ראש הממשלה, נועל, זה נעילה, נועל את החומר בכספת. פה, הרב יחיד, השם יברך אותך נשמה, סע לשלום. השם יהיה איתך, בעזרת השם. השם ישמור אותך נשמה. בקיצור, צדקים, עם קדושים, אני חזרתי בתשובה בחווה של אריק, השם זיכה אותי, סיפרתי לכם עם היד, בעיה וזה, נכנסתי לבית המדרש ללמוד. התחתנתי, ברוך השם, אמר לי אחד הרבנים, תשמע, אתה כבר בגיל 30, לא נגעת בגמרא, בוא נתחיל ללמוד כתובות. כתובות זה מסכת שנחשבת לשס קטן, יש בה הכל. בוא נתחיל ללמוד מסכת כתובות. אמרתי לו בשמחה רבה. אני יושב, לומד איזה חודש, חודשיים, שלושה חודשים מסכת כתובות, ואחר התחיל הקיץ, התחיל הקיץ חם. שחם, נחשים יוצאים החוצה. חם מאוד, נחשים יוצאים החוצה, צריך להיות מאוד זהיר בעניין, זה צריכים גם להכיר את הסוגים שלהם, מה ארסי, מה לא ארסי, אם אפשר זה ממש טוב. מכל מקום, צדיקים, אני יצאתי ככה לנפש קצת, בחוץ, אחרי הלימוד, שעת צהריים זה היה, אני יושב על חומה, מאחורה יש שיחים, ומין הסביעה כזו, וגם כזה קטן הסביעה. עכשיו, אני מחזיק את הגמרא של הכתובות ככה, אני מחזיק את הגמרא של הכתובות ככה, ועל היד שלי, אחר כך על הרגל שלי, ואני שם אותה על החומה שאני יושב ככה, שמאלה לגוף שלי, קצת הפריע, גם תי עשיתי חצי
תנועה כזו וזזתי איזה 3-4 סנטימטר. ברגע שזזתי 3 סנטימטר הרגשתי שכל הגמרה רועדת, כל הגמרה רועדת. ביד שלי עוד מוחזקת, כל הגמרה רועדת, ככה כמו שאני עכשיו מראה לכם את הגמרה, רועדת. ואז, כן, כן, ואז לא הבנתי, הרגשתי מכה, לא הבנתי מה המשמעות, כי אני אוחז בסוגיה עכשיו, הרב זיסר, אבל שמעתי רישוש מאחורה, ואמרתי עצמי כאיש שבק שחש דברים וזה, וואלה, היה פה עכשיו נחש, ככה אני אומר לעצמי, היה פה עכשיו נחש. אבל אני אספר את זה, אני אגיד דמיונות, מה לא דמיון וכדומה. הסתובבתי, לא ראיתי כלום, אבל שמעתי רישוש. הזנחתי, אמרתי, די, נגמר הסיפור. בערב אני פותח את הגמרא, אני רוצה לשבת ללמוד. זה היה לפני 29 שנים. אני יושב ללמוד, סוגר את הגמרא, וואי. סגרתי את הגמרא, עיניי ראו מה שחשבתי בדיוק. סיסו בני מאי סיסו. הבאתי את הגמרא לפה שתראו שמה שאני אומר זה לא דמיונות, זה אמת. תראו חבר'ה, זו גמרא שהיום כבר לא משתמשים בה כי אין רש"י מודגש ואין כלום. פה יש שתי נעיצות של שיניים של נחש, אבל אני עכשיו אתן לכם מסמר עם פטיש, נראה אתכם נועצים פה. נראה אתכם נועצים פה בחיבור של כל הדפים האלה. זה כמו ברזל, זה פטיש, זה. יש פה שתי נעיצות, עכשיו הוא ננעץ. השיניים שלו ננעצו פה, הוא נרעד, הרעיד את הגמרא כי הוא רצה להשתחרר, ופה יש משיכה משני החורים, עם השיניים שלו שני מסילות כאלה יורדים למטה. מי שרוצה להתנדב לבוא לראות את זה, בבקשה. בבקשה, מישהו ש... ותגידו למה אני מתכוון. תסתכלו צדיקים, זה השיניים של הנחש, ופה יש את ה... כשהוא נתפס והוא יורד ככה עם היד, עם הרגליים, עם השיניים שלו, הנה, תסתכלו, זה לפני 29 שנה, ואני בערב יושב ללמוד בבית, וזה מה שאני רואה. מסכת, מה? יכול להיות שכן, אבל זה לא, אם זה לא נכנס לגוף, זה אחר כך, אני לא שמתי לב בהתחלה, רק בערב. יכול להיות שהוא הטיל, אבל הוא, בגלל שהוא נתפס, וזה היה חזק, תראו, זה חייב להיות נחש בוגר, כי נחש קטן לא יוכל לתנוץ את השיניים שלו. אתם רואים את הפסילות שיורדות למטה? אתם רואים את המסילות פה שיורדות למטה? הנה, פה מסילה ופה מסילה? לא, לא, לפי הנעיצה זה נחש גדול. אני לא, זה נחש גדול. לא יכול שנחש קטן יכול לעשות דבר כזה. הנה, אתם רואים, תסתכלו, ושני זה יורד למטה. נתפס ויורד, מושך את זה, יש מסילות פה. זה דבר שקרה לפני 29 שנה, עדיין הסימנים ניכרים פה בגמרא. למה אני מספר לכם את זה? כי הוא אמר לי, אתה עד 30, גיל 30 תחיה. אני חזרתי בתשובה, היום ברוך השם אני כבר למעלה מגיל 60. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עד 120. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם חיים. הקדוש ברוך הוא... עזרת השם. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם חיים. תשובה עם מגנה ומצלה, היא מהפכת את המזל של האדם. נקודה. היא מהפכת את המזל של האדם. שתבינו אנשים שתשובה זה לא רק טוב, חזרתי בתשובה, אז אני כבר עם הקדוש... הקדוש ברוך הוא גוזר עליך מציאות אחרת לגמרי. הנחש הזה היה 4 סנטימטר מהגוף שלי. התנועה הזו שעשיתי, מי יודע אם לא הסיר אותה, איפה היא חוטפת הנעיצה. זה נכנס לגמרא במסכת כתובות, ש"ס קטן. היום ברוך השם, השם זיכה אותי לגמור את הש"ס כמה פעמים, אבל הנה אתם רואים את זה פה, הבאתי את זה שתראו שזה לא דמיונות. רבי אליעזר, רבי שמעון בר חי, אומר לנחש, תלך מפה, הוא חזר בתשובה, אסור לך להקיש אותו. אסור לך להקיש אותו, אז הוא מקיש את הגמרא עכשיו. זה לפני 29 שנים, לא לפני 2000 שנה. הנה, זה מולכם, עכשיו פה מולכם, אתם ראיתם. אני אומר את הדברים צדיקים שנבין עם קדושים, בנים של מקום. לא נשאר עוד הרבה זמן, אחים יקרים, לא נשאר עוד הרבה זמן כמה צריכים באהבה לחזור אליו. רוצה לגאול אותנו, רוצה להביא אותנו לנצח, להיות משיח, לבית מקדש. בורא עולם כבר מחכה ומייחל, רק כשניתן לו את ההזדמנות. ויכול להיות שעוד איש אחד, עוד יהודי אחד בעולם, שאם היא חוזרת, נגמר הסיפור. די, המאזן כבר, כף הזכות יורדת, ואנחנו כבר נגאלים. זה תלוי רק בנו, לא בבורא עולם. הוא כבר רוצה לגאול אותנו מזמן. מכל מקום, אחים יקרים, החפץ חיים, קודש קודשים, כהן גדול.
הוא הודיע לתלמידים שלו, הוא בדרך כלל נותן שיעור בין מנחה לערבית, והוא הודיע לתלמידים שלו, מחילה, שהוא רוצה לתת, הוא רוצה לספר להם סוד, אבל רק בשלוש שנות בוקר. שמעו את זה התלמידים, אמרו אין בעיה, נבוא בשלוש שנות בוקר. מי לא רוצה לשמוע את סבא קדישה, מי לא רוצה לשמוע אותו? מי לא רוצה לשמוע אותו? מי לא רוצה לשמוע את הכהן הגדול? אז באו, חזרו לישיבה, סיפרו שהחפץ חיים רוצה לספר סוד בשתיים לפנות, בשלוש לפנות בוקר. כל הישיבה לא ישנו בכלל. שמעו את זה ברדין, בשעה שתיים לפנות בוקר, כל רדין, כל הישיבה, עטו על הבית שלו חפץ חיים. ואז כיסו את כל האזור. בשעה שלוש נפתחה הדלת, כבר נכנסו על החלונות, על המדרגות. פתח הכהן גדול ואמר, אלוק, הרב זיסטר בוא נשמע. בוא, מאמי, בוא. בשם חסדו, ידעו לשם חסדו, ידעו לשם חסדו, ונפלאותם לבני אדם. כי הרב זיסר היקר, חבר'ה, אתם יודעים מי הידיד הענב הצנוע הזה, הרב זיסר? אבא, אני מתבייש. אני מתבייש. הוא היה מחשמל את כל ילדי ישראל לפני 20 שנה, היינו משדרים יחד. אני למבוגרים ולילדים. לא זכיתי כמוהו. היו יושבים בשפיקה ילדים, שולחים לו מכתבים. כל נשות עם ישראל היו ברכות אותו, למה? והוא היה מתעסק איתם ברדיו, היה להם שקט לאנשים איזה שעה, שעתיים עד הערב. זה היה נותן להם, אבל זה הרב זיסר המתוק. הרב זיסר עומד כהן גדול, הנה אתה רואה? אתה רואה את החור? הנה שני חורים. והנה תראה את המסילות של הנסיגה. נסיגה, הנסיגה, בתוך הזה. זהו, הנה אתה רואה. אולי זה היה איזה חמש. ותראה, וזה הוצאת הדר על השם הדר. הדר? אדר, אחשוורוש, אדר קיבלו אחשוורוש, כן, אדר, קיבלנו את התורה מחדש. קיבלנו אדר לאחר זמן, ויש לנו את האדר שקוראים לו הרב אילן ספרא. נשמור את הנשמה. הרב זיסר, תשמע, כהן גדול, חפץ חיים התחיל. רגע, תהיה שעזות קצת רחמים, מה? כן, זהו, תכף, אני יכול להסיר, תכף נזיר. בקיצור, הרב זיסר הוא התחיל, אלוקיי, נשמה שנתת בי, איך שרים את זה? אלוקיי, נשמה שנתת בי, שנתת בי, שאוריי, אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי כל זמן, כל זמן שהנשמה בקרבי כל זמן, כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך מודה אני לפניך השם אלוקי ואלוקי אבותיי ריבון כל המעשים אז הוא אומר, אתה נתת לי, אתה נפחת בי, ואתה עתיד להחזירה בי לעתיד לבוא. ואתה עתיד להחזירה בי לעתיד לבוא. להחזירה בי לעתיד לבוא. חזר על זה איזה 10 פעמים. להחזירה בי לעתיד לבוא, והשתתק. הוא שומע את הקהל ביניהם, מה הולך בו, מה עשות פה? מה רצה החפץ חיים? מה רצה הקדיש, הסבא קדישה? זה משפט שכל יהודי אומר בבוקר. איפה יש פה סוד? והוא רואה את ההתלבטות של האנשים, הוא רואה את ההתלבטות של הציבור, והוא ממשיך לשתוק. ואז הוא ממשיך עוד 10 פעמים, ואתה עתיד להחזירה בי. ואז הוא אומר להם, רבותיי, לא כתוב להחזיר בי נשמה. כתוב להחזירה בי. את הנשמה שאני עד 120 איתו לקדוש ברוך הוא ממני, אותה הוא יחזיר לי. אם היא קדושה וטהורה, היא תחזור טהורה וקדושה. ואם חלילה היא לא נקייה, היא תחזור לנקייה. ואם היא שבועה ורצוצה, היא תחזור. מה שאתה נוטל, אתה מחזיר. זאת אומרת, הוא יחזיר בהתאם לעבודת השם שלנו. לידי עכשיו יש נשמה חלילה, שיכולה להיות יעלום, אבל הוא במומת החיים, בתאוות החיים, לכלך אותה.
חס ושלום, אם היא תצא ככה מהעולם, היא תחזור ככה. כמה חשוב הנושא הזה? ברור שרדין בראש השנה הזה וביום הכיפורים של אותה שנה שהוא דיבר, נראתה אחרת לגמרי. זהו, אנשים דאגו שהנשמה שלהם תהיה תאורה, תהיה נקייה, תהיה זכה. מסופר על יהודי, מה נעשה כבוד הרב? שיהיה משמע אותך צדיק. מה נעשה לזכות לדבר הזה שתהיה? נתפלל בו אליו, תציל אותנו, תעזור לנו. אבא! השם יעזור, תתה, תתה. בקיצור צדיקים המשגושים, הרב זיסר, השם ישמע אותך. בקיצור צדיקים, היה יהודי אחד ששם אותו בסיביר, לעבודת ברך 5 שנים. והוא בשלב מסוים אחרי 4 שנים החליטו החנות הגבוהים שם, אני לא יודע מה, שיש כמה מחנות, מעבירים אסירים ממחנה למחנה. עכשיו זה לא עם רכבות, עם מסעיות, ברגל. 10 ימים ברגל בלי אוכל, בלי מים, הולכים ברגל, הולכים ברגל. ושלג, ממש ככה, רשעים, ואנשים נופלים כבוזבים, זה מעניין אותם. ושלגים יורדים. בקיצור, הגיעו למסקנה אחרי כמה ימים שחייבים ללכת בעיגול, עושים עיגול, כי זה יגן על כולם ככה פחות או יותר, והולכים בעיגול, ככה, בעיגול, ככה. עכשיו, אחרי יום, המחנה שצריך לבוא, מחנה ב' שצריך לבוא אליהם, הם רואים אותו בעיגול, גם כן ככה, מתקרב אליהם. גוי שעמד ליד היהודי, אמר לו, תשמע, יש פה יהודי במחנה השני שרוצה לראות אותך, והוא אמר שהוא מוכן אפילו שירו, יראו בו ובך, העיקר הוא רוצה לדבר איתך. אל תסתובב, שלא יראה אותך בכלל, אז אתה הולך למות עכשיו. בקיצור, המחנות מתקרבים, וממש עוברים ככה בסמוך אחד לשני, קפץ היהודי הזה מהמחנה הבית, לתוך המחנה של א', התערבב בהם, אף אחד לא שם לו בכלל. נצמד ליהודי, אמר לו, אני 5 שנים לא ראיתי יהודי. 5 שנים לא, טוב שאני רואה אותך, אתה יודע מה זה, לא ראיתי יהודי. אומר לו, מה כל כך התעקע, אתה מסר את הנפש, היו הולכים להרוג אותך, מה היה חשוב לך לדבר איתי? אומר, מה אתה לא יודע? היום ערב כיפור. היום ערב כיפור. כל נדרי. אמר לו, אני זוכר שהייתי ילד, הייתי הולך עם סבא שלי בית הכנסת, ואני זוכר את המנגינה, אבל השתקח ממני מזמן. אומר לו, אני, אבא שלי החזן בקישינב, אני יכול לנגן. אומר, בבקשה, תנגן, תשיר. התחיל לשיר כל נדרי. התחיל לשיר כל נדרי, הוא אומר, זה פשוט לא יאמן, אני חשבתי ששמעתי בחזנים, אבל לשמוע את האיש הזה מקישינב, איזה קול, איזה, לא יאמן הקול הזה, איזה קול. היה שלב מסוים שהסתכלתי, פתאום כל המעגלים, 2 מעגלים, התקבצו למעגל אחד, והשומרים הורידו את הנשק שלהם. והמחזה היה, הוא אומר ומספר, חיטת אלוקים על הערים מסביב, כאילו אנחנו עומדים בירושלים, בבית המקדש, ככה. איזה קול, איזה קול נדרי, איזה קול נדרי. אני פחדתי מהמפקד, אני הכרתי אותו. זה מפקד שלא עושה חשבון לכלום, הוא דבר הכי קטן, הוא יורה והורג כמו זבובים. אמרתי, בטח מה יקרה עכשיו? כוח כדי שאני מערער מה קורה איתו, אז אני מרגיש יד על הכתף שלי. הסתובבתי, ראיתי את המפקד. חשבתי שלא להרוג אותי עכשיו, לפני כולם. מה? בקיצור, המפקד אומר לו, בשקט, אומר לו, תדע לך שאני יהודי, ואף אחד לא יודע מזה שאני יהודי. ועכשיו הכל צף לי שאני שומע אתכם שרים, אפילו הגויים התחילו לנגן את הניגוי, שומעים את זה בית כנסת יהודים בשכונות שלהם וזה, שמעו את הניגונים, זה ניגונים שמתחברים אליהם, ניגונים מרמות גבוהות, ממלאכים הניגונים האלה, מהלוויים. בבית... אז אומר לו, אני יכול להצטרף אליכם, אני יכול לשיר? אומר לו, בבקשה. המפקד התחיל לשיר, אומר, אני חשבתי שההוא מקישינב יודע לנגן, איך שהמפקד הזה שר את כל נדרי, היו כולם עמומים שהוא סיים, הוא אמר לי, תראה, אתה תנצל ותגיע לארץ ישראל. תתפלל לה שגם אני אזכה. הוא אומר, אני ניצלתי, הוא עזר לי, עליתי לארץ ישראל. כל שנה שאני עולה לכותל, אני מחפש לו לראות אם גם הוא ניצל, אבל אני לא רואה אותו. מי אמר למי שניצל? המפקד אמר ליהודי הזה, והוא דאג להוציא אותו מסיביר,
הוא עלה לארץ וניצל, הוא אמר, תתפלל שגם אני נצל. כל נדרי. כל נדרי האחים יקרים. להיות בראש, להיות ביום הכיפורים, בכל, זה יהודי צריך לדעת. אתה, אין לך מה לדאוג. כנס לבית הכנסת. אתה לא יודע להתפלל. אין לך תלית, אין לך, אתה חושב שאנשים מסתכלים עליך, אף אחד לא מסתכל עליך. תעמוד, אתה רוצה בקרן זווית, תעמוד בתוך הציבור, אל תפחד מאף אחד. קח סידור, אפילו שיום חול אם אתה לא יודע, תנעץ את העיניים שלך, בוא, אף אחד לא ישים לב שזה לא, אף אחד לא ישים לב שאתה, תתנדד. סיפור על הבעל שם טוב, ונים שאני אוהב לספר סיפור על הבעל שם טוב, אני יודע, אני אוהב לספר את הסיפורים האלה. בקיצור, היה ילד קטן, בעל שם טוב, בבית המדרש היה עטוב בתלית שלו. אני מחובר לבעל שם טוב, אין מה לעשות, אני מחובר. לא, אני צריך לשיר איתי עוד שיר. מכניס לרחמים, הרב זיסר. אבל לפני מכניס, הזכרת את הבעל שם טוב. לה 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 אתם תנגנו ואני אדבר די די לה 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 היי היי לה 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 די די לה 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 אני התקשרתי שהוא יבוא היום, אני צריך אותו לנגינות האלה, זה פודח את הלב, אתה לא הולך, שב פה אתה תנגן, תנגן תוך כדי הבעל שם טוב ממתין בבית המדרש לכל נדרי בקיצור, הוא עומד שקוע בירורים. השרת רצינות הייתה על הפנים שלו. פתאום השתפכה איזה נהרה על פניו, שמח שמחה גדולה, היה עומד בקרן זווית, אמר לפלים, יאללה, בוא נתפלל, לחזים בוא נתפלל. במצל יום הכיפורים, אמר לה, אני אספר לכם מה היה. יש באחד הכפרים יהודי, שהוא היה חוכר זה שלו, היה מתפרנס מאדמה, היה גוי שהוא בעל אדמה. אישה וילד. בשלב מסוים, הוא נפטר. ובעל אחוזה היה מחשיב אותו ממש כחבר טוב שלו. האלמנה המסכנה לא עלינו מרוב צער, אחרי תקופה קצרה נפטרה. נשאר ילד יתום. לקח אותו, הבעל אחוזה, את הילד הקטן הזה, וגידל אותו אצלו בבית כמו, ממש כמו בן שלו. נתן לו יחס ואהבה באבותות של אהבה. מה? לא. הגוי בעל אחוזה. הבעל שם טוב מספר את זה לתלמידים שלו. הנה, הוא יושב, הוא משחק עם הילדים ככה, והם קראו לו, הילדים תוך כדי, במשחק, זיד. זה לא זיץ, זיד. זיד זה שם גנאי ליהודי. אתה ילד יהודי, ההורים שלך יהודים, הבעל אחוזה הוא לא אבא שלך. הוא שמע את זה, התפרץ, בבכי רץ לבעל אחוזה, ספר לי מה. הוא נסה להרגיע אותו, זה לא הולך, ספר לי. הוא אומר, אתה יודע שאני אוהב אותך, אתה כמו בן שלי, אתה תירש אותי, כל מה שיהיה לי שלך. ספר לי על ההורים שלי. הילד שלו קוראים לו יוסלה. הוא נרגע קצת. שאל אותו שאלות, בעל אחוזה נאלץ לספר לו, וסיפר להורים שלו שהיו אנשים טובים, נחמדים, ישרים, אבל מה היו עניים? נפטרו שהילד קטן, לא השאירו לו כלום. חוץ משקית שיש בה איזה ספר קטן, היה סידור בלוי, מיושן, עם תלית. זה מה שהשאירו לך. טוב, הוא לקח את זה, הוא לא יודע בכלל מה זה, מה זה תלית, מה זה הספר הזה, אבל שמר זה מקום נשמר. לימים הוא יוצא ורואה, אנשים הולכים... עם עגלות וחבילות, לאן אנחנו הולכים לעיר, מה יש בעיר? ראש השנה. מה זה ראש השנה? ראש השנה, מה זה ראש השנה? זה היום שבו אדון עולם ייתן לנו, אנחנו מבקשים, יש לנו שנה טובה, מתוקה, בחיים טובים ושמחים, רוחניות. ומשהו קרה לילד. עברו עוד כמה ימים והוא רואה עוד אנשים יוצאים, עוד אנשים יוצאים לעיירות. והם נוסעים לעיירה. תתחיל לנגן, תתחיל לנגן, תתחיל לנגן, כן. הוא לא מצא מנוח לעצמו, ומשהו תמיר ונעלם התחיל, מושך אותו ליהודי. אבא שלו בא בחלום, אמר לו, יוסלה, אתה יהודי. אל תפחד מכלום, יוסלה, קום, לך לבית הכנסת כמו כל היהודים כולם. אמא שלו אחד בא אליו בחלום, אמר לו, יוסלה, בני אהובי, אתה יהודי, מקומך בין אחיך היהודים. תמשיך נשמה. ראש השנה, קום, עדיין לא מאוחר, גש, תלך. הוא היה נבוך, מבולבל, ילד קטן, בא לאחוזה, נסע לצייד. הוא נשאר לבד בבית. ואז הוא החליט שהוא לא הולך לעיר. לקח את השקית והלך אל העיר. הלך אל העיר. הוא הגיע, הוא נדד כמה ימים, הוא לא ידע איך ללכת. אין מסלולים, אין כביש 6, אין שלטים, כלום. הוא הגיע לעיר ערב יום הכיפורים. שאל איפה בית הכנסת, נכנס, כולם עומדים, עייף, רצוץ, שבור.
הוא הגיע, נכנס לתוך בית הכנסת. בתחנונים, ככה עומדים, עם ישראל עומדים, מתפללים בדבקות. כל נדרי. הילד מאזין לתפילות הבחיות שבקעו מעומק הלב, שממש נגעו לתוך נשמתו. אבל הוא, נפשו הרכה, רצה להשתפר בתפילה, אבל לא יודע איך עושים את זה. כאב לו לנער, הבכי והכאב קראו רקיעים, ככה מספר הבעל שם לתלמידים שלו במוצאי יום הכיפורים. ואז ממשיך הבעל שם שלו, ואני עקבתי אחרי הילד הזה, יוסלי הקטן. צעריו הצטערתי על הנשמה שלו, חרדתי חרדה גדולה, שמה חלילה הוא יברח מבית הכנסת ויובד חד שלום מכלל ישראל. הפתאום פתח הילד הסידור, אמר, ריבונו של עולם, אני רוצה להתפלל, לשפוך לפניך לפניי. אני לא יודע איך זה שפכי כמיים. שפכי כמיים כמבך. ריבונו של עולם, פני השם. שפכי כמיים כמיים ליבך. נוכח פני השם. שפכי מים ליבך. נוכח פני השם. שפכי כמיים כמיים ליבך. נוכח פני... עומד הילד. עומד הילד ואומר לו, ריבונו של עולם, לא יודע להתפלל. אני מבקש ממך, תעזור לי, קח את כל המחזור שלי, תעשה מזה תפילה, ואתה, ריבונו של עולם, אתה תבנה את התפילה מהמחזור, לא יודע להתפלל. והוא שקע, ילד, הכניס את העיניים לתוך המחזור, זמאות של פרץ יצאו מעיניו, רוטטות ובוכות, ילד קטן, יתום. כשראיתי את זה סיים הבלטב, שמחתי משחק גדולה לרום מעטה של נשמה יהודית. ובטוח הייתי כי תפילה חמה זו של אותו ילד תביא אותנו, את כולנו, לשנה טובה. אמרתי לי, עיניו של החסידים היו מלאי דמעות. והם אמרו, החסידים, לימים כשהם רצו להתעורר בתפילה עם כוונה יתרה, הם ראו לנגדם את עיניו של הילד הזה שבכה, הנער הזה, הכתום, מהכפרי הזה, שצעק צעקה לבורא עולם מעומק נשמתו. אחים יקרים, עם קדושים, בורא עולם נתן לנו יום שבו אנחנו יכולים לשדד מערכות עולם, להפוך את הטבע, וזה רק עם ישראל. אני פונה עכשיו לאחיי ואחיותיי, אלה שלא יודעים, לא היו בבית הכנסת. לכו לבית הכנסת ביום הכיפורים. לכו, איך שאתם, לא צריך לא סידור, לא צריך לא תפילה, לא צריך לא תלית. לכו, כנסו לבית הכנסת. כנסו לבית הכנסת. תלמידו של רבי, של הבעל שם טוב, רב לב, היה צריך להגיע לעיירה, גשמי סלבות ירדו, מה לא ירד? אי אפשר, אי אפשר להגיע, אי אפשר. אז הוא נכנס לאיזשהו מקום, לאיזשהו כפר, הוא הבין שכבר הוא לא יוכל לעשות את ה... הוא לא יעשה כבר את היום הכיפורים אצלו. בקיצור צדיקים, הוא חפש בכפר, בית כנסת מצא, בית כנסת אלוף כזה קטן, גם נוטה לי פה להבין שפה אין אנשים זה, הוא נכנס בית הכנסת, לאט לאט התחילו להתקבץ אנשים. שמונה איש, איתו עוד אחד. אומר, איך אתם מתפלים? אמרו, תראה, היה עוד אחד שעצרו אותו לפני כמה זמן על משהו, השלטונות, ואחד היה חייב לנסוע לעיר, נשארנו ככה. אין אף אחד פה? אין, אתם לא מכירים שום יהודי שמגור בסביבה? אמרו לו, לא. בכל האזור אין עוד יהודי אחד במניין? אמרו לו, לא. אין יהודי מומר או סתם מתבולד מתגורר בסביבה? לא, שערי תשובה לעולם אינם נמנלים פני יהודי, אמר להם רב לב. אמר, כן, יש אחד שהוא התחתן עם הבת של הפריץ, והיא, כן, הוא, זהו, כבר 40 שנה. הוא שאל אותם, יש לו ילדים? אמר, לא, היא הלכה לבית עולמה, הוא נשאר הרי בלי ילדים. אתם יכולים לקחת אותי אליו? הם הבינו שזה לא אדם רגיל עומד לפניהם. הם נבהלו, מה לך? אתה יודע מי זה הפריץ? אפשר לדבר איתו. בקיצור, אורי תטלית, הלכו אליו הביתה. הם אמרו, אנחנו צריכים לראות מה קורה. הוא דפק בדלת, פתח הפריץ את הדלת, והוא עיניו היוקדות, בתוך עיניו של הפריץ, ככה, הם מסתכלים אחד על השני. כמה דקות. ואז הוא מספר, הוא אומר לפריץ ככה. הוא אומר לפריץ, הוא נכנסה ככה, אומר לו, תשמע. הוא אומר לו, שמי לייב, ואני תלמידו של הבעל שם טוב, כל הפריצים מכירים אותו, כולם עולים לבקש לקבל ממנו ישועה,
והוא אמר פעם ככה, יהודי צריך להתפלל תפילה קצרה של דוד המלך. מה? הצילני מדמים אלוקים. כלומר, תציל אותי שחז ושלום לא יהיה מצב שיהפכו הדמים, הכסף, העושר, להיות האלוקים שלי. אני הייתה לי אמא, קוראים לה שרה, ורצו להשיא אותה עם בן הפריץ, כי הוא נתן עיניו בה, והוא ליפה וכדומה, נערה. והיא לא מכרה את דתה. היא התחתנה עם יהודי זקן בקושי הולך, מלמד דרדקים, ילדים קטנים, כדי שלא יתחתן עם פריץ. אבל אתה לא עשית את זה. אתה בלעד כסף, היית מוכן למכור את נשמתך. תדע לך, אמר, אין דבר עומד לפני התשובה. יש קונה עולמו בשעה אחת. חסר לנו מניין, אתה עשירי, ועליך יאמר הפסוק, עשירי יהיה קודש. אלה שעמדו אחריו אמרו, אין מה לדבר בכלל. הוא עומד ומסתכל על רב לייב, ועושה לו ככה, אני בא, חכו. נכנס הביתה, לארמון שלו, יצא עם חליפה, עם מעיל, מגבעת, והנוחים כל הדרך. לא הוציאו מילה. הגיעו לבית הכנסת, רב לייב כבר ניהל את העניינים. הוציא שני ספרי תורה, נתן אחד לזקן הכפריים שם שהיה, האיש המבוגר, ואת השני למי הוא נתן? לפריץ. לפריץ. כן, נתן לפריץ את הספר. ואז הוא ניגש לבד החזן והתחיל על דעת המקום ועל דעת הקהל. אנחנו מתירים להתפלל עם העבריינים. אמרתי ליהודי לפני כמה ימים, לך לבית הכנסת, זה קשור לך, אני אומר לך, אומר, אתה צודק. תלך, כנס. אתם יודעים שהמטה של אהרון, המטה של אהרון, הוא פרח, הציץ שקדים וגם כמה ש... כתוב שבתות בלי כתיב חסר. אומר בעל הטורים, מה עשה המטה במשכן? של אהרון בלה את כל המטות האחרים של הנשיאים שם. ולמה? כי לא יכול להיות שיהיה מטה בתוך הקודש שלא יפרח ולא הציציץ. אז הוא בלה אותם כדי שרק המטה שלו, אחר כך שהוציאו אותו, הוציאו את זה, אז הוא פלט אותם. אז הוא פלט אותם כבר בלי שגדל בהם משהו. אדם נכנס לתוך הקודש, לתוך בית הכנסת, זה עושה לו משהו, זה עושה לו משהו. מה בשביל מה לרוץ עכשיו לחופים של יוון? הקדוש הוא הולך להפוך את יוון עוד מעט. חצי, שני שליש מהעולם הולך להיכחד עוד מעט. זה לא משחק. בתקופת אנוש, הקדוש הוא הציף שליש אלה אוקיינוס והציף שליש מן העולם. הוא חשב שבני המבול, בני דור המבול, יסתכלו, ילמדו ויקחו תשובה. לא. אז היה צריך לפרק את כל העולם ממבול שלם. לפני כן, שליש מהעולם הוצף. והנביא אומר שעוד מעט שני שליש מהעולם ילך. ארץ ישראל זה המקום הכי מוגן, תדעו לכם. הכי מוגן, הכי שמור. עיני השם במאין שנה, מה? כן, לכן, תדעו לכם, תדעו לכם, כן, תדעו לכם צדיקים, זה המקום הכי מוגן, אשריכם הטוב חלקכם, ואם יש לכם אנשים בחוץ לארץ, תתפללו, תבכו שיבוא לארץ כמה שיותר מהר. מכל מקום, אתה מכיר את הנגינה הזו על דעת המקום? ועל דעת הקהל, אנחנו מתירים להתפלל עם עבריינים. על דעת המקום ברוך הוא, ועל דעת הקהל הקדוש, אנחנו מתירים להתפלל עם העבריינים. הנחת בידה פרצה מתוך ליבו של הפריץ, הבהירה צמרמורת בגופם של המתפללים. והפריץ, כל הנחות שלו, עשו בית כנסת דבר שאיפשהו תורה, כולם בבחיות, נגמרה התפילה, כולם יצאו, אבל הפריץ נשאר עומד במקום שלו. הם חזו בבוקר, בשמורת הבוקר, ראו אותו עומד בדיוק באותו מצב שעזבו אותו. באותו מקום. וכשהיה אומר על חטא שחטאנו ונותן מכה בלב, כל בית הכנסת היה רועד. ובחיות, וצעקות, ומחילות. בקיצור, נמסו הלבות של הכפריים שם. זו לא הייתה התפילה הרגילה שביום הכיפורים זה. הוא רב לייב הבין שהקדוש הוא עשה לו סופה כדי שיגיע למקום הזה. בסוף תפיית הנעילה, פניו של הפריץ היו חברות, הייתה חולשה ניכרת עליו, העומס הנפשי והגופני. בקושי הוא ניצב לרגליים שלו. כשהגיע לשמה ישראל של תפילת נעילה, נראה כאילו גייס את כל החושות שהיו לו. הכניס את הראש שלו לתוך ארון הקודש, החזיק בספרי הקודש וצעק שמה ישראל, השם אלוקינו שם אחד. בצעקה אדירה שאי אפשר לתאר.
איתו מוציא את הראש מארון הקודש, התחיל לשאול, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. השם הוא אלוקים, קולו החזק, כל פעם, כל מרעיש יותר חזק. ופעם שביעית שצעק השם הוא אלוקים, נפל, התמוטט, ללא רוח חיים, גמר עם החיים שלו. רבי אליעזר, הפריץ. רבי אליעזר בן דורדיה, יש קונה עולם שאחת רבי בוכה. מה רבי בוכה בגלל שהוא קנה את העולמו? יש לי רבי רבי רבי. מה המשמעות של תשובה שיכולה, אדם יכול לקנות? מה זה קנה עולם בשעה אחת? התוספות זאת אומר, בלא דין, בלא דיין, נכנס ככה, בדימוס, דימוס, אין לו כלום. לא, לא, לא חיבו את הקבר, לא בדין, לא, כלום, ככה נכנס, פותחים לו שטיח, אתה נכנס. רבי אליעזר בן דורדיה, איזה עבירות הוא עבר? בשנייה אחת, קונה עולמו בשעה אחת. באותו לילה הובא הפריץ הזה לגבורה, רב לב עשה לו את הטהרה וטיפל בו, ודאג שבכל יום כיפור יגיד קדיש עליו. אחים יקרים, עם קדושים, בנים של מקום, מה אומר ומה אגיד? מה אומר ומה אגיד? מה נאמר ומה נצדק? אנחנו נמצאים בתקופה גדולה. האזינו השמיים, אם נגמר השיעור, אני כבר לוקח יותר מהזמן הזה. האזינו השמיים ואדבר, תשמע ארץ עם פי. הקדוש ברוך הוא נשמע וארץ עלינו. הוא אוהב אותנו, הוא רוצה אותנו. בעזרת השם יחתום אותנו לחיים טובים, לשלום, לשמחה, לברכה, לאורך של חיים. וכל מי שעולות ליבנו לטובה, גם בשמי וגם ברוחני, וייתן לנו בעזרת שלותך ואהבה, רב זיפר, אני אוהב אותנו. אורך חיים שלך, תודה שבאת ככה, ישבת איתי וישרת איתי, משהו מכל. תבוא לך. ידו. הנפש שוקקה, נפש רעבה, מילה מילה טוב, כסביעה, נפש שוקקה, ונפש רעבה. מילה מילה טוב. ובכן צדיקים, ובכן צדיקים, יחרי ישמחו. ובכן צדיקים, ובכן צדיקים, יחרי ישמחו. וישרים, וישר ידעו, כבר הסגים ירננו. וישרים, וישרים חלזו. חסד עם ירדן, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הרב שמעון, איזה זכויות יש לך, הזמן הזה שנתת. אני יודע שהוא על חשבונך. הרב שמעון מוסיוב זה כתר לקדוש ברוך הוא. השיעורים שנותנים פה קדושה ואורה ויראה. משיח יבוא לבקר כאן, ואתה תגיש לו כוס תה כזה טעים ונאמר. תבנו לחיים, תבנו לחיים. ליי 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 ליי. אנחנו בכל עמך בית ישראל לחיים טובים ולשלום. אנחנו בכל עמך בית ישראל לחיים טובים ולשלום. עכשיו מה נאמר על הרב אילן? ובכן מה נהדר, היה מרא כהן גדול בצאתו מבית קודשי הקודשים, כך למה כבוע באתרם. מרא כהן כהודם כשורה בכותרם. מרא כהן כנופח באפוד מודעת. מרא כהן כשיש צוחרת וממלא. מרא כהן אמס מה נהדר, היה מרא כהן גדול. הרבי לן ספרה מזכה הרבים. יהי רצון שבו ייתן לו אריכות ימים ושנים, וייתן שיעורים אליו לבים פורחים ונשמתים. אמן. אני כאן יום לחצה אומר,
מתי סוכות? כן, ערב חג. סוכות מתי יוצא?